Сейчас полетим наверх, потом папа опустит. עכשיו תראו איזה גלגל ענק. ואנחנו נמצאים על ברבורים. הנה לוי ודבורה. הופ, עולים למעלה. הופ, יורדים למטה. הופ, עולים למעלה. תראה מוישה, איזה כיף. איזה כיף, תחזיק חזק את אבא. מוישה לא מפחד, מוישה גדול. עכשיו יורדים. יורדים, נכון? כיף? אתה לא מפחד? הנה גלגל ענק, תראה. איזה מוישה חמור. עכשיו עולים. עולים. ותראה כמה יש כאלה למעלה, גבוה. וואו, אנחנו הכי גבוהים. לוי ודבורה למעלה, בכלל למעלה. לוי מפחד. ואנחנו יורדים. יורדים, לא מפחדים. כיף? מוישה, מה, למה אתה שותק? זה אוטו. זה משהו מסתובב, תראה מה יש שם. הנה, עולים. תראה, ויש שם אנשים שמסתובבים. איזה כיף, מי לא מפחד? כל הלונה פארק רואים. יש בו רכבת הרים, יש בו גלגל ענק. וואו, זה קופץ. עוד מעט יורדים ועוצרים. הנה, יש פה מישהו גבוה. אנחנו נמוך. יש ברבורים שעולים גבוה. יש ברבורים שעולים נמוך. סתכל. מי גבוה? מי גבוה? הכי גבוה בשמיים. מי? אנחנו. הכי גבוה. עכשיו יורדים. לה. איזה כיף לנו. לה. עכשיו אנחנו יורדים. והגלגל הענק, אנחנו כמעט גדולים כמו הגלגל הענק. ולוי ודבורה מפחדים. הם כל הזמן עולים ויורדים. הנה הם יורדים. וואו. הנה לוי, בוא נצלם את לוי, כי הנה... כיף? רוצה לעלות עוד פעם? יאללה, נעלה עוד פעם קצת. מי זה מוישה? קונה, זהו. עכשיו אפשר לרדת. הכל מלמעלה רואים. ויורדים. מה זה? ומשחק. אתה רוצה לשחק במשחק הזה? כן. עוד מעט נשחק. יפה, דבורה עכשיו לא מפחדת. זהו. איך היה? כיף? היה כיף? כיף גדול? הנה, מורידים את כולם, תסתכל. ספר לנו משהו, מוישה. מה אתה מספר? ספר לאבא. אני לא שומע. אתה רוצה לעלות למעלה? אתה רוצה לעלות למעלה נראה לי. שם איפה שמפחיד, הכי מפחיד.
אה? אתה לא מפחד, אתה יופי, אתה ילד טוב. אני רוצה כזה למשחק. עוד מעט אנחנו נלך לשם, עכשיו אתה לא יכול מלמעלה. תסתכל על אבא, תסתכל, תגיד לאמא אם היה לך כיף. היה כיף? רוצה עוד פעם למעלה? אה? אתה רוצה למעלה? הופה! Una uva ma bi and the boogie and the booty dippy. I said hey, ah, Levi die! Levi die! Levi die! Die! אתם תיפלו!